אז מה זה בעצם קופירייטינג? פירוש המילה קופירייטינג הוא רעיונאות. לכל מסר שיווקי קודם רעיון חדשני או תובנה מעניינת. הרעיון הזה יכול להיות מוצר חדשני, משהו שהמצאתם, דרך חדשה להציג מוצר ישן, או סיפור מעניין שיש לכם להעביר. אבל, וכאן מגיע אבל הגדול, אל תטעו לחשוב שקופירייטינג זה מושג מופשט שמתייחס רק לכושר המצאה יוצא מהכלל. קופי רייטינג הוא בעצם מלאכה פרקטית, מלאכה לכל דבר, או אם תרצו מיומנות של איסוף והרכבה, איסוף של נתונים ועובדות, והרכבת מסרים מדויקים שמפרידים בין העיקר לתפל. איפה הוא מתגלה יצירתיות אם ככה? הרעיונות הגדולים קודמים למלאכה עצמה, ומגיעים דווקא כאשר אתם מניחים את העט מהיד, ומתרחקים מהמחשב. הרעיונות האלה מתורגמים למסרים שיווקיים, על פי כללי כתיבה מדויקים להפליא. ניתן להגדיר את זה ככה, קופירייטינג שווה רעיון פלוס טכניקה, כתיבה שיווקית היא הטכניקה שבאמצעותה מתורגמים הרעיונות למילים אסטרטגיות. מה עוד חשוב לדעת? קופירייטינג וכתיבה יצירתית הן שתי חיות שונות מאוד אחת מהשנייה. המילה כתיבה אומנם נמצאת בתוך המושג קופירייטינג, אבל זו טעות לחשוב שהקורא שלכם ידע להעריך את הטקסטים שאתם כותבים, בזכות האופי האומנותי שלהם, או האופן שבו אתם יודעים לשזור את המילים זו לזו. בהקשר השיווקי, זה פשוט לא רלוונטי ואפילו מזיק. קופירייטינג אפקטיבי לא אמור למשוך תשומת לב לעצמו. התפקיד היחיד של הקופירייטינג זה למשוך את הקורא משורה לשורה, כך שייחשף למלוא המסר השיווקי שלכם. אם לקוחות פוטנציאליים קוראים מה שכתבתם ועוצרים להגיד בהתפעלות, או איזה משפט נהדר, המשמעות היא שהקורא שלכם יצא מפוקוס, שהוא מתמקד עכשיו באופן העברת המסרים, במקום במסרים עצמם. זוכרים את הטראנס שדיברנו עליו בשיעור הקודם? הסרט הפרטי שבו נמצא כל אחד מאיתנו? כאשר אתם מתמקדים במילים ולא במשמעות, אתם מוציאים את הקוראים שלכם מתוך הטראנס, שגרם להם להתחיל לקרוא מלכתחילה. איך נמנעים מהטעות הזו? קודם כל, זוכרים מה המטרה האמיתית שלכם, לתת מענה לצרכים של מישהו אחר. להתחבר לקורא שלכם, לסחוף אותו פנימה, ולגרום לו לחשוק במוצר שלכם. נקודה שנייה, אתם צריכים לגלות עניין אמיתי בנושא הכתיבה שלכם. איך תוכלו לשכנע מישהו אחר לקנות מוצר שאתם בעצמכם לא מתלהבים ממנו? להיות קופי-רייטר, ואפילו לרגע אחד, פירושו להיות סקרן. להתלהב מההזדמנות שאתם מקבלים להיכנס לעולמות חדשים. ואחרון חביב, לומדים את הכללים. בזה בעצם עוסק הקורס שלנו. בואו נסכם. בשיעור הזה למדנו שקופירייטינג מורכב מרעיון פלוס טכניקת כתיבה. למדנו שהרעיון השיווקי קודם לכתיבה עצמה. בשיעור הבא נגלה את התהליך שממנו צומחים הרעיונות הטובים ביותר. מוכנים לצלול פנימה? קדימה.